כן, שם יעזור. גזירות קשות לאחרונה. אם ראש הממשלה שומע לי, אזרחי ישראל, אני קורא לראש הממשלה מכאן. אני ביום כזה זאת. דרון סופי לכל הדברים האלה. אני עומד מול במה לא פשוטה בכלל. מלא אתגרים. חוזרים ונשנים. כל שבוע אתגר חדש. אני אומר עצה לביבי. תשמע, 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 תשמע. אומנם נראה לך... אל תראו לי שבלי סבור. תשמע, תשמע, תשמע בסוף. המכתזית שהביאו להם, הם שמו בפנים מים. שישימו קולה. הם צפונים. פעם אחת תן להם להריח את ריח הניחויח. אתם יודעים, צפונים אנשים מאוד מאוד נאורים, אפילו הכלבים שלהם כאילו הולכים זה ילדים כשאתם צפונים כזה קטן מאוד חמודים. פעם אחת תן להם להרגיש מה יש שרייצניקים ואלה מה שערים מקבלים את הבואש ריח הניחויח. לא תראה דגל אחד שם בעיר, אני אומר לך, הם לא מסוגלים. זה החרדים זורמים, אני אצלי בעלת בית מדרש, יש לי בית מדרש של אסניקים שהם הולכים להפגנות וכו'. לפעמים הם הולכים להפגנה ומקבלים... מה זה בואשים שם? רגע שתה, רגע שתה, רגע שתה. רגע, מה הבטחת לי? שאתה מתן לי דיבור עד סוף השיעור, נכון? לא. עד סוף השיעור, כאילו אתה בא להודיע לי שאתה עכשיו הולך כאילו להפריע כל השיעור, כאילו לא, לא, לא. אה, כן. איך אנחנו פותחים את הבלגן? איך פותחים את הבלגן? דבר על ביבי, נו, תמשיך. רגע, לא. אני מוכן להמשיך בתנאי שאין לפרוש, מה זה קבינט, אתה לא יכול להרוס, זה קבינט לא שיעל. קבינט, קבינט, נו, דבר. יפה מאוד, יפה מאוד. יפה מאוד, חברים. מול במה זו. אני מבקש ביבי עזרה, תעשה טובה. תגיד, זה, כן. נסיימתי מההצעות, כן, אני צריך עזרה עכשיו, אם אפשר, כן, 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 כן. הלאה, סגור העניין, רבו ישראל. אז יש לנו את בית מדרש של העסקים, שהם עושים הפגנות, הם צדיקים, חבל על דבר, וכשהם חוזרים מההפגנות, הם באים להתפעל ערבית אצלנו מדי פעם. אתה אומר, כדי, התגדל, התגדש, לא מצליח להמשיך את השמה, לא יורד. נתקע לך בשמה, נתקע, לא מצליח הרבה לרדת. חבל, שזה ריח. ריח, מה זה ריח? חליז, מה זה סירחון, חבל הזמן. כי הוא נפטרה חפרפרת בגרביים של אחד שלא התקלח מראש השנה לראש השנה. מיום הכיפורים הזה, עד יום הכיפורים שיבוא עלינו לשלום. בואש אחד, תראה מה קורה. בואש אחד. שים לי לפיד בבלורית איזה קצת בואש, תראה מה קורה שם. תראה מה קורה. רבותיי, קרים, תקשיבו טוב. והנה רבו ישראל, תראה, יום אחד המדינה משותקת. אחשוורוש, חבר'ה, והוא גם פרסי. גוי, 180 יום אין עבודה, לא עבודה, אין כלום, מה זה בבא, מה זה כאן הפקרות, אין עבודה, אין כלום. טוב, אתה יודע מה, ועכשיו זה גם אוכל. אפל לך, אפל לך. יש לך בלורית כמו שלי, אני רואה, חבל, כן. רק אצלי זה פזור, אתה יודע, אני אומר את זה פזור, כן, חבל, חבל.